שלום חברים, בואו נראה לכם איך לעשות לייב. אז אתם נכנסים לאפליקציה הזאת, לוחצים על זה, לוחצים ככה, מה זה ככה, לוחצים כאן וזה מתחיל את הלייב. בכוונה לא ילחץ כי אז הסרטון יעצר. אז כאן יש לכם תארכות, נגיד צובעים, רואים את זה בלייב. אוי שיט, משנה. הנה, רואים את זה בלייב. וזו אפליקציה ממש מגניבה. יהיה את הקישור בתיאור. הקישור בתיאור יהיה לאפליקציה. ומקווה שנהנתם. יאללה.